שלום לכם, אנחנו ערוץ 20, משאל עם, אנחנו שואלים את העם. את העם, לא את הסוקרים ולא את המתווכים ולא את הפרשנים. אנחנו רוצים לדעת מה העם חושב, והפעם, מי הכי מתאים להיות ראש הממשלה. נורא פשוט. האם זה ביבי, האם זה גנץ, האם זה יר לפיד, האם זה גדעון סער, בנט, מה חושב העם בתל אביב היום? משאל עם, מתחילים. מה שמך? שמואל. שמואל, שאלה קטנה ואני עוזב אותך. מי הכי מתאים להיות ראש הממשלה? ביבי, גנץ, יר לפיד, סער או... ביבי, או בנט? ביבי. למה? תסביר, תנמק ותפרט. הוא הכי מוכשר, הוא הכי... הוא ירד עכשיו הוכחות. וכל השאר שטוענים שזה לא מספיק טוב, לא עדיף שלא? לא. הם לא מגיעים אליו בכלל. לא מגיעים? לא. הוא יודע איך לנהל את המדינה. יודע. רואים, יש הוכחות בשטח. זאת אומרת שאין מה להחליף. לא. מה אומרת גברת? מה שלומך? ברוך השם. שמך בישראל? מלכה. מלכה. מה את אומרת? מי הכי מתאים להנהיג את המדינה? ביבי גנץ או לפיד או סער או בנט? אני הייתי רוצה מישהו מהמגזר החרדי, את האמת. אבל כרגע זה... אז מה, דרי? דרי. דרי, את בעד דרי. בעד המגזר החרדי, שהם יכולים להשליט סדר כמו שצריך. אז אם אפשר... ישראל שומע לגדולי הדור. אז אולי בעצם צריך לשים פה... אז אם דרי שם באחר החמישייה, אתה מסביר לדרי. כן. תשמעי, זה חדש, זה דווקא לא רע, כי יש לו לפחות 8 מנדטים בינתיים. אז אם אני אעלה לו את המנדט, אני אשמח מאוד. טוב, בסדר, אז תעלי לו את המנדט לדרי. בעזרת השם. כל הכבוד. יפה מאוד. אמרו דברים. תודה רבה. רק בוא נשמע אתכם. תודה רבה. שלום, מה שלומכן? אני רוצה. מה שלומך? נהדר. שמך בישראל? תדע, עופרה לא השתנה מלפני. נכון, עופרה, תקשיבי. מי הכי מנהיג, מתאים להנהיג את המדינה? ביבי. תסביר, תנמקי ותפרטי. אל תתחיל. את אומרת דברים, תגידי, אז תגידי למה? למה לא? לא יודע, למה לא ביבי? למה לא לפיד? למה לא לפיד? בחיית רבק. למה רבק? למה לא לפיד? לא לפיד. תסבירי למה. לא מתאים. נקודה. אבל תסביר, אבל את לא יכולה להגיד ככה. אדם שואל אותך למה, אני רוצה להצביע עכשיו. תשכנעי אותי. אני יכולה לשכנע אותך להצביע לביבי. תגיד, למה? כי מה שהוא עשה פה בעשור האחרון לא היה ולא נברא. ואחרים לא יכולים לעשות אותו דבר? ראית שמישהו עשה משהו כזה? גדעון סער לא יכול להחליף אותו? בנט. אולי בבחירות אחרי. ולפיד לא יכול? מה פתאום? למה? מה אתה משווה? למה לא משוות? הוא ראש מפלגת יש עתיד. סוואט. לא, בכל זאת הוא משתדל. משתדל, אבל זה לא מספיק. באמת? את בטוחה בזה, עופרה? ב-100%. זאת אומרת, אין בלתו, אין מישהו אחר. נכון להיום לא. טוב, עופרה, את עיקשת בדעתך, אני לא יכול לשכנע אותך. ממש לא. מועדים שלום חובי, סלם דבר את שערה. אני צ'ימיגי. מה שלומך? אני רוצה רק ביבי, מה שאומר. את, שמה שמך רק תגידי? רחל, למה רק ביבי? בגלל שהוא מרים כל המדינות, כל הזה, משהו, דברים טובים. אבל הוא נגד פרס. זה, אני בזה לא מעוניינת, לא יודעת אני משהו. הוא נגד איראן. אני יודעת. אבל זה מפריע לך? זה מפריע, אבל בכל זאת. בכל זאת ביבי? כן. תגידי, אם אדם רוצה לדעת ביבי ולא יודע איך להצביע, תגיד לו פרסית, לך תצביע ביבי, בבקשה בפרסית. בפרסית תגיד? כן. תקבלו את ביבי וזהו. לא, אבל יש אנשים לא מבינים עברית, תגידי בפרסית. המקה עוד מוגד אתום ביבי, וזהו. ביבי, מקמיה? כן. איך אמרת? מקמיה מביבי? ביבי. ביבי קמיה? ביבי קמיה. תובי, תעצור רגע, תעצור, מילה אחת, מה שמך? תומר. גם אתה פרסי? לצערי. למה אתה אומר לצערך? תומר. אני לא פרסייה, היא בוחרית. אתה פרסי? תן לי משפט פרסי שאני אאמין לך, בפרסית, תן לי. אני רק יודע קללות, דברים לא טובים. תגיד. לא. תגיד שאני יודע שאתה פרסי. לא. לא, עזוב. שימיגי, חובי, סלמתי. גם זה פרסי, איפה הוא? זה גם פרסי ממול. מי מתאים את ראש הממשלה, אחי, מכולם, תגיד. תגיד. האמת? רחל אמרה ביבי. לא, יש לי חתול בבניין, הוא מנהל את הבניין בצורה מושלמת, צריך לתת לו, למה? אין אף אחד בכנסת ראוי. תומר, תן לי מישהו אמיתי. אח שלי לא הלך להצביע כבר. גנץ, בנט, לפיד, שר או... יש לי שאלה, אף אחד
מה-120 שיושבים בכנסת לא מייצג אותי. אני לא מרגיש... הבנתי, הכל גרוע, הכל נורא, מתוך הנורא, תן לי. לא נורא, חלילה וחס. אני לא הולך להצביע, כי אני לא מאמין... אל תצביע, אל תצביע. אני לא מאמין בלהצביע... שאות לך, אני... אבל... מה אני אעשה עם ביבי? כאילו, עם כל הכבוד, מה אנחנו נעשה? אחרי אתה מצביע ביבי? אין למה ללכת. לא, מה הייתי להצביע? תגיד לי עכשיו ביבי, וזהו. מה יצא לי מביבי? תגיד אפית. גם לא. אז תגיד לי שר. מי זה שר? לא, לא, עזוב, אחי. אז תגיד לי בנט. לא, טוב, לא זה, לא זה ולא זה. למה? כי אף אחד לא מרגיש, אני לא מרגיש חיבור לאף אחד. וברגע שאין לי קליק עם מישהו, אני לא... אתה מרגיש חיבור אליי? תמיד, מה זה? עוד מקיץ על החוף. רחל אומרת ביבי, אבל אתה פוגע ברחל. והיא בוחרית. חס וחלילה. רחל, בואי תשכנע אותו, בואי תשכנע אותו. בואי, תשכנע אותו. תראה, תשמע, הקורונה, אני לא מאמין שהיא אשמה של מישהו. נפלה עלינו הצרה. ברוך השם, זה גם משהו. אבל אנחנו צריכים לצאת מהם יותר חזקים, לא מפולגים. הפכנו להיות כל כך הרבה מגזרים שכועסים אחד על השני. וזה לא הדרך הנכונה. כאילו, אלה אומרים חילונים, אלה אומרים חרדים, אלה אומרים דתיים, אלה אומרים ערבים. כמה אתה אומר? כולם כועסים על כולם, ולא, תשמע, נפל הצרה, במקום שנעזור אחד לשני לצאת מהבור הזה, כולנו דוחפים את עצמנו לתוך המראה הזאת, לתוך המקום הרע הזה. אתה יודע כמה אתה מקשקש לי, ואתה לא אומר לי שם אחד שאני רוצה ללכת איתו הביתה. אין שם, כי אף אחד, אני לא מאמין באף אחד מהם. אתה מאמין בשם? בוא, אני מאמין תמיד. הוא מלפני תמיד. אוקיי. אבל תדע לך שאנחנו, כעם, אם אנחנו נמשיך לחיות כמגזרים, אנחנו לא נוכל להתפתח כעם, אבל אם אנחנו נהיה ביחד, נאמין שאנחנו עם אחד, לא חשוב, אנחנו נצא מזה. זה מה שחשוב, האחדות שתשרור בינינו, וכרגע כולם שונאים את כולם. בזבזתי איתך 5 דקות ותשובה אחת לא קיבלתי. אין לי שם! אין שם, אני לא הולך להצביע. אבל אתה תצביע, תגיד לי שם! שם של... השם שלו, לא, אסור להגיד. מהכי פחות גרוע. אין. מי, אחי, אחי? אני לא הולך להצביע. מהקיים. אתה נהיה בשבילי. תשכנע אותי, אני רוצה להצביע. למי להצביע? אני רוצה להצביע. אבל אני לא יכול לשכנע אותך במשהו שאני לא משוכנע. אבל תן לי משהו. תן לי עוד משם. אין. עוד. אין לי. לא. תדע לך, אני לא הולך להצביע כבר כמה שנים טובות. טוב, בוא. עזוב, עזוב. תומר, אתה מרגיש אותי, אני לא רוצה לדבר איתך. תומר, אתה הרגשת אותי עכשיו. מה שלומך, יקירי? חובה. מה? חובה, חילי עליה. חילי חובי? חילי. הוא אמר לי בפרסית, חילי חובי. שמך? משה. משה, מי הכי מתאים להנהיג את ישראל? ביבי, גנץ, יאיר לפיד. מה? רק ביבי. תסביר, תעמק ותפרט. אין כמוהו. מבחינת חוכמה, מדיניות וליכוד העם. אין שני לה. אתה מגיע מאיראן? נכון. אבל הוא נגד איראן. מה זה? הוא נגד איראן, הוא רוצה לומר שהם מסוכנים. הוא נגד ממשל של האיראן. נכון, נכון. הוא חלילה לא נגד של... נגד הממשל. הוא לא מוכן להרוג אפילו אזרח אחד איראני. נכון, אבל נגד הממשל, הוא מפחד מהממשל. לא מפחד. הוא מטפל בו. הוא מטפל בו, נכון. הוא מטפל, אבל נכון. אתה מבסוט. אני בטוח. יש לך משהו לומר לו, הוא שומע את התוכנית, אתה יכול להגיד לו משהו בפרסית? מה שאתה רוצה. תגיד לביבי כמה מילות אהבה בפרסית. שמה? תגיד לביבי כמה מילות אהבה בפרסית. זה לא עניין של אהבה של בין ה... תמיכה, תמיכה. תמיכה? מה חמישה מיתונים פחת בכסיכי מיתונו במקום הקבוקוני ראי בדים. ודאר את הלאה הזר פחת מיתונה ביבי בושה. צ'ון כסי עזים ביתר דאר הלאה הזר נדאר ישראל, נדאר דוניה דארים. ומיתונה אוסטד ברי המי כסי דוניה בושה. همه رهبرهای دنیا از اروپا از آمریکا حتی تمام قاهرهای تمام دنیا فرق نمیکنه چه سرزمینی حتی اروپا انگلستان و تمام قاهرهای دنیا امارت ملی مرکشوت و یفوت ما امارت شو یخول یوت ملمد کل العالم او ان کمو لو با امریکا لو با اروپا ولوش بشوم یوشت اخرت ובעברית זה היה קצר, בפרסית זה היה יותר ארוך. לא שומע. בעברית זה היה קצר, בפרסית עשית את זה יותר ארוך. נכון. מעניין, פרסית זה משפטים ארוכים יותר. מה זה? פרסית זה יוצא משפטים ארוכים יותר. נכון. למה? כי כל מילה זה ארבע... זה ממש תרבות עולמי. מי שלא מכיר, אז לא יודע את זה. איך הביזנס פה, באחוריך? לא נורא, זה הכל בסדר, אצלי.
ברוך השם. ברוך השם. בעיקר שנחיה, נהיה בריאים. נכון. שביבי יהיה ראש הממשלה. רק בריאות. רק בריאות. רק בריאות וזו. אתה נראה מצוין, ברוך השם. תודה לאל. תמסור דש לרחל, שהיא החברה שלך. מי זאת? רחל פה. אה. אתה מכיר את רחל? אבל היא לא פרסיה. היא בוחרית, היא מתחזה. מה זה? היא מתחזה לפרסיה. היא מתחזה, נכון. וכל הבוחרים רוצים להתחזות. אבל יש, לא יעזור להם. לא יעזור להם. לא יעזור להם. הם בוחרים ואתה פרסי. אני פרסי, זו. כל הכבוד. אתה יודע, מה זה אומר? אני גם להיות גם פרסי, לא. אתה יודע, יש כזה משפט בפרסי, אומרת, צ'ורט שצ'ו אין נומזד בזי. מה זה אומר? לא הבנתי כלום. צ'ורט שצ'ו אין נומזד בזי. נומזד בזי, אני מבין, אבל את ה... מה זה נומזד בזי? זה אלה שמתארסים וכל זה, אז עושים את האהבה. אוקיי, בסדר, יפה מאוד. אני מודה לך, וכתוב אומר אותו בשורה התחלונה, ביבי זה המתאים ביותר. נכון. מרסי בוקו, תודה רבה. כל הכבוד. ובמקרה שיגיע מישהו יותר טוב מביבי, בבקשה. בסדר, בוא נחכה. בוא נחכה. טוב, תודה רבה לך. כל הכבוד. יפה. שלום לכם, מה שלומכם? מה שלומך? בסדר. שמך בישראל? מלכה בינון. מלכה בינון? גם בחול קוראים לך מלכה בינון? כל מקום בעולם? מלכה, מי הכי מתאים להיות ראש הממשלה? ביבי, גנץ, יאיר לפיד, סער או בנט? ביבי. תסבירי, תנמקי ותפרטי. הוא עשה הרבה למדינה, לדעתי. ומגיע לו. הוא הכי טוב מכולם? כן. בטוחה בזה? כן. כי מה, יש תוצאות, הוא רציני. הוא רציני, הוא פעל הרבה, הוא עשה יותר מה שכל אחד אחר. אז הסברת את זה יפה, מה אומר בבן שלך? מה שלוחה צדיק, איך קוראים לך? בסדר גמור, לי קוראים חיים. חיים, מה אתה אומר, מי הכי מתאים להניק את המדינה? לדעתי ביבי. תסביר, תנק ותפרט. אני פותח בו. למה? הוא דואג לי כמו שצריך, עם חיסונים, עם ביטחון, ועם כלכלה. אמרת הכל, כל הכבוד. אין, הוא משהו הבן שלך. הוא משהו, אתם עובדים על זה ביחד על התשובות? כן. את משפיעה עליו? לא, הוא משפיע עליי. עכשיו פרסומות, ואחרי זה חוזרים לעוד שאלות, כדי לדעת מי יניק פה את המדינה. כמה פרסומות, כמה קצת, וחוזרים לעוד שאלות, בסוף תהיה תשובה משוכללת מי קיבל את מרב הקולות, עם תוצאות סופיות. אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו, ערוץ 20 משאל, אנחנו ממשיכים בשאלות מי הכי מתאים להניג את מדינת ישראל, ואנחנו עכשיו עם... אריאל מור. אריאל מור, יש לנו את ביבי, יש לנו את גנץ, יש לנו את לר לפיד, סער, בנט, מי הכי מתאים להיות ראש הממשלה? גנץ חד משמעית, הולך אחריו באש ובמים. תסביר, תנמק ותפרט. אין לי כל כך הסבר, אני פשוט כל כך מאמין בבן אדם הזה, גנרל גדול, אדיר, חכם, רעות... לתת לו צ'אנס. לאחרונה היה קצת מפלה במספר המנדטים שלו. כל אדם עושה טעות, אפילו הצדיק. אז עשה טעות, אני מוחה לו על הטעות. אבל אני הולך אחריו. כמו חייל. אין מישהו אחר. ביבי, היו לו תקופות טובות, היו לו תקופות פחות. עכשיו זה גנץ. עכשיו רק גנץ. שיבוא את אחוז החסימה. מחזיק אצבעות. מה שלוחה יקירי? טוב מאוד. תגיד את שמך בישראל? דודי. דודי גם בחול, נכון? דודי גם בחול. כמו דודו. תגיד, דודי, מה אתה אומר? מי הכי מתאים להנהיג את המדינה מכל האופציות? תראה, הכי מתאים זה... היום יש רק אחד, אני חושב, זה בנט. בנט. בנט הוא האיש שלנו לראשות הממשלה. תסביר, תנמק ותפרט. שמע, הוא בחור חכם, הוא היה יצירתי, הוא היה איש הייטק, והוא מדבר לעניין. הוא פשוט גם היה חייל טוב, קצין, סיירת, מה אתה רוצה יותר מזה? הוא צריך להחליף את ביבי. אני חושב שכן, כן. יגאל בדוי, מי הכי מתאים להנהיג את המדינה? בנט, גנץ, יאיר, לפיד או סער או גנץ? סער? גדעון סער, למה? אני מאמין בו, אדם ישר. אז מה, כולם ישרים, גם יאיר לפיד ישר. אני מאמין בו. אתה אומר סער? כן. הכי טוב מכולם. כן. למרות שהוא עוד לא היה בפועל. אתה אומר שהוא יצליח להיכנס לנעליים של... כן, כן. אתה בטוח בזה? כן, כן. אתה יכול לשכנע אותי גם בזה? למה? זה זמן. אתה מכיר, מה אומרת אשתך? לא, היא לא אומרת כלום, היא לא יודעת. מה קרה? למה היא נפעלה? לא רוצה להגיד משהו על ביבי? על שר? אין לה דעה. טוב. מה קרה לכל? אתה בסדר? אתה חולה? מה? לא, קצת צרוד. שברית.
הוא עשה חיסון כבר היום, אתה יודע. אני עשיתי כבר שניים. איך אתה, בריא? שד. שד כמו שד. בזכות מי? בזכות ביבי. תוכניות שלך, יובל. הרב יובל הרגל עכשיו, כל הכבוד. אוכל בדיוק, על מי לבד. תשאר בריא כל החיים עכשיו. כל הכבוד לך, יקרי, יגאל. תראי, מול, קניתי לחברים מורינגה, שמעת בטח למה. קניתי מורינגה לחברים, וחילקתי אתמול לכולם. מה חילקתם? מורינגה. המורינגה אתה לא... בטח, בטח, שמעתי. זה עזר להם? לא, תשמע, זה תקופה, זה לא מהיום להיום. אם מישהו לקח 3-4 שנים, זה עוזר. אתה נראה לי, אתה חניך טוב, כל הכבוד. 76. אתה נראה 23. יש לך 50 שנה הפרש. בחיי, 76. תראה איך נראה אדם ב-76. יותר מבוגר מביבי בגיל, נראה יותר צעיר ממני. ואני מ-52. אני הולך בים 8 קילומטר. רואים שאתה עושה פה עבודה מופלאה. איך זה הולך עם שר כל הדברים האלה? איך זה גדעון שר? אני לא אבחר בו, אבל אני אומר... סתם אמרת גדעון שר? רק אומר את ההיגיון של ה... מה יפה לדעתי? בית תבחר, אבל באמת תבחר. אני לא יודע. באמת שאני לא יודע. לא יודע עוד? לא. ממש. דילמות, נו. דילמות? בסדר, תחשוב על זה עוד כמה ימים. אני מאמין בו שהוא יגבש... מאמין ואתה לא מצביע בשבילו. רק מאמין בו, אבל לא מצביע. אופציות. אני מאמין גם בכולם, אבל מי אני מצביע? קשות. קשות. קשות, קשות. קשות. עם הגב לקהל. תודה רבה לך, יקירה. שלא רוצה. שלא יראו אותך, הוא יפה מדי, חבר'ה, הוא ישבור את המצלמה. הוא כך יפה, אתה לא רוצה לראות אותו. תודה, צדיק, יגאל, אתה איש יקר. מה שלוחה, יקירי? אריק, אריק, אריק. לא, אל תפרע, לא אמרתי ביבי. אריק, לא אמרתי. מי הכי מתאים להגיד את המדינה? אל תגיד ביבי, תגיד או שר או גנץ או בנט או יאיר לפיד או ביבי. לא אומר לי מי להגיד. תגיד מה שאתה רוצה. גדעון סער, גדעון סער. למה גדעון סער? קודם כל הוא ימני, שגם אני ימני, אבל הוא ליכוד אחר, הוא לא הליכוד של ביבי. זה ליכוד הרבה יותר נקי, זה לא ליכוד מתלהם, וזה לא כל החבורה של האפסים שמסתובבים עם ביבי. בגלל זה אני לא... הם פה ביבי כולם, מה אתה צועק להם? הכל בסדר, שיהיו ביבי. אני גם הייתי ביבי בעבר. אתה שר עכשיו. עכשיו שר, כן. חד משמעית שר. אתה חושב שהוא הצליח פה להרים אותנו למעלה? ב-100% הוא בנוי מהחומרים הנכונים. ב-100%. אתה מכיר אותו אישית? לא מכיר אותו אישית, אבל הוא ברור, הוא בנוי מהחומרים הנכונים, והחבר'ה שהוא לקח איתו, זה הליכוד האמיתי. מרידור ובגין וכל ה... אלקין, אלקין שעד לפני שבוע היה אצל ביבי. אז מה, זה הפוליטיקה. וגם ביבי... זה פוליטיקה. גם ביבי אמר שהוא לא ידבר עם הערבים, ועכשיו הוא לוקח את הבחור ההוא של ה... הכל בלגן. הכל בלגן. כולם עושים סלט על כולם, אז עדיף תשים מישהו שהוא נקי. יש מלך הסלטים. מלך הסלטים כרגע זה גדעון סער, זה סלטי שמיר. תקשיב רגע, שאלה פשוטה. מי הכי מתאים להנהיג את המדינה? ביבי, גנץ, גדעון סער, לפיד או בנט? לעניות דעתי, גדעון סער. תסביר, תנמק ותפרט. אני חושב שהוא הראה מנהיגות, הוא קם נגד המנהיג, אמנם ביבי היה טוב, וטוב שהיה, היה לו תקופה טובה, אבל הוא עשה את שלו, זהו. אתה מכיר את הבחורה הזאת פה, את רחל? בטח, איזה שאלה. אתה יודע מה היא תחשב על הדבר שאמרת? בסדר. מה אתה חושב שהיא אומרת? אנחנו שכנים טובים. מה היא חושבת שאתה חושב? אומרים טוב שכן טוב מאח רחוק, נכון? קודם כל אנחנו שכנים טובים. היא אומרת שאתה טועה. אני לא חושב שהיא תגיד כזה דבר. אני טועה? הנה, אתה רואה? היא אמרה לי שם אחר. מי אמר? ביבי? בסדר, זכותה, זה מדינה דמוקרטית. השתבח שם השם, אנחנו מדינה דמוקרטית. מה אתה אומר שר? הכי מתאים כאלה. איך אני חושב? לעניות דעתי, הכל... הכל זה הוא, זה הוא, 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 הוא. ממנו התברך, ומי שלא מבין את זה מפסיד, תדעו. אנחנו בובות. תגיד את זה, תגיד, שיבינו. כל ממנו התברך. אנחנו שק עצמות אנחנו. כן, נו. תודה רבה לך, יקירי. כל טוב. תודה רבה לך, כל הכבוד טוב, תודה רבה. עצור, עצור, עצור. אדוני, אדוני, עצור רגע, עצור, לא. תגידו לו מילה. תגיד, תגיד רק מילה. מה אכפת לך? מילה, מילה. מה, למי אתה בוחר? לבנט. אוקיי, תגיד, מה שמך? תומי. תומר אומר בנט, זה הכל, למה? לא, לא, עזוב. אתה סתם זורק לי מילים, תגיד לי, תסביר לי למה. עזוב אותי מהשטויות. לא, תגיד רק למה, תגיד למה רק. לא, לא, עזוב. למה בנט? מה אני אומר משה? אני אומר משה, למה משה? תגיד למה. בוא אני אגיד לך. תגיד לו, הוא יגיד בשבילך, הוא יגיד בשבילך. אני, הוא הבן שלי. מה? זה הבן שלך? הוא הבן שלי. הוא אמר בנט. כן, הוא אמר בנט. אתה השפט עליו. זה הבן של האישה הראשונה או השנייה? של הראשונה. של הראשונה, או, של האישה הראשונה, זה מסביר הכל. תשמע, אני רוצה בנט, אני אגיד לך גם למה בנט. בנט... הסברת כבר, מה, אתה רוצה לעזור על זה עוד פעם? עוד פעם, אבל אני... שומת לבנט? לא, לא, בנט, והוא ילך עם ביבי. אתה מבין? אני לא רוצה שביבי יהיה לבד, אני רוצה שיהיה לו חיזוקים, אנשים עם זכל. ביבי ובנט ביחד. ביחד. אתה מרוויח את שניהם. ביבי, בנט ביחד. אה, יש פה מחשבה. זה עסקת חבילה, אתה מבין? זה המחשבה שלי. כמה ילדים יש לך? כמה ילדים יש לך? 3 בנים. משלוש נשים? שונות? אחד דויס. כמה בנים מכמה נשים? 3 בנים משעה אחד. משעה אחת? אז השנייה זה רק בשביל כיף?
תשמע, אל תסבך אותי בטלוויזיה. אוקיי, בסדר. עצור, איך אומר לך? איציק, מה אתה אומר? מי הכי מנהיג, הכי נכון, שיניג את המדינה? ביבי, גנץ או לפיד או יאיר? ביבי. תסביר, תנמק ותפרט מדוע. אין לו מחליף, אין לו מחליף. תסביר את זה לחבר שלך פה, שמסביר לי על בנט. אדוני, אין כמו ביבי, ולא יעזור לך כלום. זה הכל. למה? כי הוא מתבייש, הוא מושפע מלחץ חברתי שיוצרים ברחובות, והוא לא רוצה לשים ביבי. ואתה רוצה, כי אתה אומר שהוא הכי טוב שיש. הכי טוב. אין לו מחליף. אין מחליף כרגע. הוא יודע את העבודה. הוא עושה אותה. ולא, ולפיד לא יכול להיות ראש הממשלה? לפיד יכול להיות בטלוויזיה, אתה יודע. לא ראש הממשלה. ותגיד לי, ומה עם גדעון סער? זה כוח עולה, זה כוכב עולה. זה לא מחליף של ביבי. הוא לא יכול להחליף את ביבי. ביבי משופשף. מנהיג, כמו שצריך להיות מנהיג. מה עם זה, עם גנץ, גנץ? החיוך שלך אומר הכל. שאלה רטורית. עד כדי כך? דומה, לא? כאילו, אתה אומר, נגמר. זהו, הצעד שלו בפוליטיקה, לא? קראתי היום, בוגי כבר לא. גבי אשכנזי כבר מזמן לא. גם ניסנקון כבר לא. כל הקוקפיק, הכל נגמר, הכל נעלם. מי אתה מצביע? אני לא יכול להגיד, כי אשתי לא מרשה לי להגיד. אשתך לא מרשה לך, אתה מפחד? מפחד ממנה מאוד. מאשתך? אתה תשאל שאלות, אל תענה על התשובות. באמת, גם אני מפחד מאשתך. אתה רואה? תשמע, הוא מפחד בשתי נשים, יש לו שתיים. לא, יש לו שתיים, מה פתאום? לא? יש רק אחת? תחתוך את זה. אז ראיתי אותו סתם, זה היה כנראה דמיון. טוב, לא חשוב. אז אתה אומר שביבי חד משמעית. כן. לא יעזור להם, לך, בוא, כל אלה שלך ובוא. לך. בושה, בושה. אנחנו רק מוסיפים, אל תלך. אתה שם את העל. אל תלך. טוב, אז נסגר הסיפור, חתם את הסיפור. טוב, אוקיי. בנט ובנט. עצרו חברים, שאלה קטנה, שאלה. מה השאלה? איך קוראים לך? קוראים לי נעמה. נעמה, מי הכי מתאים להנהיג את המדינה? ביבי, גנץ, שר, לפיד או... מה שהבחור שם מתאים. הוא אמר גנץ. הוא אמר גנץ? למה גנץ? לא, הוא אמר גנץ. הוא אמר, אז מה את נותנת לי? מה? יצרי, מה שלומך? מילה, שאלה, רק שנייה, איך קוראים לך? פיונה, אני מכיר אותה. מי הכי מתאים להנהיג את המדינה? מי הכי מתאים להיות ראש הממשלה? ביבי ראש הממשלה? גנץ ראש הממשלה? יאיר לפיד? סער או בנט? ביבי. פורקווה ביבי? פורקווה? לפרנסי אונם ביבי. למה ביבי? אבל למה? פורקווה? כי הוא היה תמיד איתנו. הוא טוב? כן. מה, לא טוב גנץ וסער ויאיר? לא. פורקווה? אני אוהבת ביבי, ככה. ביבי? ז'תם ביבי? כן. הלו, אקסטראודינר. טוב, אנחנו צריכים עכשיו, רבותיי, לעשות שקלול של כל התוצאות ששמענו, ביבי, גנץ, סער, כל הדברים שאמרו לנו. תחזרו כמה שניות, החשבונייה של המחשב שלי פה, מחשב מיוחד שעושה את החישובים, הוא אדם מיוחד שבאנו מחול, הוא עכשיו אגיד לכם עוד כמה שניות מה התוצאה הסופית, באיזה אחוזים, מי זכה וכמה, כמה שניות, וחוזרים לתוצאות הסופיות. הנה זה בא. אתם איתנו, ערוץ 20, משאל עם, אנחנו שאלנו את העם ולא את הסוקרים, ויש לנו משאל משלנו, משאל עם שלנו, לא שלמנו גבר, רבותיי. וכאן בתל אביב יש תשובות מאוד ברורות לגבי מי צריך להיות ראש הממשלה. אז זה הולך ככה, רבותיי. 58%, שזה הרוב כאן בתל אביב, אומרים שהמתאים ביותר להיות ראש הממשלה, ביבי נתניהו, 58%. 17% טוענים שהמתאים ביותר להיות ראש הממשלה זה גדעון סער. 17% לגדעון סער. 11% טוענים שנפתלי בנט הוא המתאים ביותר. 11% נפתלי בנט. ובשאר החזוזים הבודדים שנשארו, זה מגיע לאריה דרי וגם לבני גנץ, אבל זה כבר האחוזים הבודדים. 58% בנתניהו, 17% גדעון סער, 11% נפתלי בנט, ועוד כמה בודדים לדרי וכמה בודדים לבני גנץ. אלה התוצאות כאן בתל אביב היום, מחר נהיה שאלות חדשות, תשובות חדשות, משאל עם, 6:30, ערוץ 20, להתראות.